מחוברים לחיים מיד יוסף קוינס. בוקר טוב לכולם, אנחנו מתחילים היום צילומים של מה אנחנו עושים, מה אנחנו עוברים, מחוברים פלוס כזה דומה. אז עכשיו אנחנו עוד מעט בדרך לדיאליזה, מקווה שהכל יעבור בסדר בשלום. הגענו לדיאליזה עכשיו, אנחנו יורדים מהאוטו, כמה דקות ניכנס להישקל, נראה כמה עלינו. טוב, אחרי שנשקלנו, לא עלינו הרבה, לא עלינו הרבה, נותן כל הדיאליזה. טוב, התחברנו כמו שאתם רואים, ועכשיו התחברנו ב-12 וברבע. ועוד מעט נשחק קצת בפלאפון, נעביר את הזמן ושיהיה יום מגניב.